עושה את הבגד או שהבגד עושה את האדם? כבוגרת מגמת אופנה, אני יכולה לומר לכם שגם וגם. התחלתי כמוכם, הייתי בכיתה ט', רגע לפני תיכון. לא בטוחה מה אני בדיוק רוצה. אבל ידעתי שיש שפה אחת שאני ממש אוהבת. והיא כוללת בגדים, רעיונות, אקססוריז, עיצוב, חומרים, טקסטיל, יצירה. בגמת אופנה לימדו אותנו שבגד וסגנון הם דרך לבטא את עצמנו ואת היצירתיות שבתוכנו. שבעזרת כישרון וסגנון אנחנו יכולים להעביר לעולם מסרים שאנחנו מאמינים בהם ורוצים לקדם אותם. נחשפנו לדרכים לחפש ולמצוא השראה. איפה? מתוך כל מה שקורה בעולם. מתרבות, אומנות, סביבה, פוליטיקה, חברה ועד למה שקורה לנו אישית. לא, זה לא רק הלימודים, זה גם האנשים שאנחנו פוגשים ומכירים. תדמיינו כמה מטורף זה להיות מוקפת כל היום בחברים ומורים שכמוני. אוהבים, חיים ויוצרים אופנה. למדנו הכל מרעיונות ודמיונות, דרך שימוש ובחירת חומרים טקסטיליים, ועד טכניקות לביצוע, בגדים, ואנחנו כל הזמן ממשיכים ללמוד. כי להתעסק באופנה בצורה מקצועית זה להתעדכן בלי הפסקה. זה טרנדים, זה סגנונות, זה טכניקות, זה בדים, להכיר את כל התוכנות והאמצעים. האמצעים הטכנולוגיים שקיימים, שדרך אגב, כל הזמן ממשיכים להשתכלל, להתפתח ולהפתיע. גם עכשיו, ברגעים אלו ממש. אז אם פאשן זה עולם שלם בשבילכם, ויסודות העיצוב, איורי אופנה ממוחשבים, סטיילינג, עיצוב אופנה וטקסטיל מדברים אליכם, תעלו על המסלול, זה הזמן להצטרף למגמת האופנה, וליצור את הסגנון האישי שלכם.